תפתח. אני מאחוריכם, מה יש לי לדאוג? תרגע, יעל, אני שומר עלייך. חיליק, ג'אן אחורה, אף שלך מסתיר לי את דף. חיליק. אישה, צעדים קלים. יעל. גבר, אולי חמוש. הוא הולך יחף, כנראה לא יודע שאנחנו פה. תנמקי. הקצב של הצעדים משתנה אחרי שהפסקנו לדבר. הוא כנראה יודע שאנחנו פה, לכן הוא יזדרז. יזדרז לאן? חיליק. הוא חוסם את דלת הכניסה. עם שולחן. אתה מניח שהבריטים פוחדים מאימות? לא נשמע לי בריטי במיוחד. יעל. יש רעש של מתכת, לא רק של עץ. מה זה אומר? פתאום נראה לי שיש שם יותר מבריטי אחד. איך את עושה את זה תמיד? הרעש של המתכת היה של מיטה. כנראה שהבריטי הזה העיר חייל נוסף, הוא הבין שאנחנו כאן. יפה מאוד. יש לכם חצי דקה להביא אותם לפה. זוזות. פלמח, עכשיו רק ב-YES VOD Kids, בספריית טין ניק.